פרס סדרת הדרמה הטובה ביותר מוענק לאורי ואלה. תודה רבה לחברי האקדמיה, תודה רבה ליואב גרוס, שאני ממש אשמח אם תעלה. יואב גרוס הוא מפיק והוא חבר והוא חלק בלתי נפרד מהפרויקט הזה, אז בוא יואב, חיים שלי, בוא, בבקשה. תודה להוט, ובמיוחד למירי טובי, גיא לוי ויורם מוקדי. כל מה שעמד לנגד עיניכם זה שתצא הסדרה הכי טובה שאפשר, ואתם פרטנרים אמיתיים. אנחנו פה? פה. שחקנים, שוב תודה. כל מי שמנינו קודם. צוות הפקה מסור, תודה רבה. תודה לכל הסוכנים שלנו, שוב לשלי בייצוג אחד, למאיר קוטלר ולזוהר יעקובסון, ולמשפחות. תודה לרותם הנשמה ולאיתמר המתוק. לאמא ואבא, וליולי וגורי וצלילכן ואלה ונוח, תודה לכם. תודה רבה למשפחה, שאין לי ילדים, אבל תודה למשפחה הגרעינית, ולכולם, אתם כולכם, תודה שהאמנתם בי ובנו, אתם אנשים מדהימים ותמיד תהיו צרובים ברולר תודות של הלב שלי. תודה. דינה סנדרסון.